שרית שואלת, איך עושים אייליינר שלא מפיל את העין? אז קודם כל, שרית, את צודקת, זה קורה הרבה כי אנחנו עוקבות אחרי הצורה הטבעית של העין שלנו ולא שמות לב שזה רק מדגיש. זאת אומרת, אם יש איזושהי נטייה כלפי מטה, אז זה מדגיש אותה. אז מה כן עושים? אנחנו מנסות לחשוב כמו מעצבות, וזה אומר לעדכן את המיקום, לא ללכת על מה שקיים בצורה עיוורת, אלא לעדכן ולעצב בעצמנו. אנחנו מחליטות על נקודה חדשה. איפה הנקודה הזאת? דרך אחת למצוא אותה זה לעשות איזשהו קו דמיוני בין האף לקצה העין, זה משהו כזה. על הציר הזה נסמן נקודה, ממש כאילו אנחנו מסמנות נקודה על הקיר לפני שדופקים מסמר, ואז נדע לא לעבור אותה. כשאנחנו מסמנות את האייליינר, זאת הנקודה שאותה לא עוברים. ככה עושים אייליינר שרק מרים, ומרים את העיניים, מרים את הפנים, מרים את המצב רוח, משמח אותנו, וזאת המטרה.